לכם, אנחנו כאן במהדורה המוקדמת, עד השעה 6:30, נייד נתעדכן בכל מה שקשור לקורונה, כן? כל העניינים שהיו היום על סדר היום, וגם כמובן פוליטיקה, הפרשנים הפוליטיים יהיו איתנו כאן בהמשך. נדבר גם על מעל ההתיישבות הצעירה, כן? מעל המחאה שפורק היום, וגם על החברה החרדית ועל הקורונה שם. בואו נתחיל. שלום לפרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק. שלום וברכה, ערב טוב. טוב, בואו נדבר קודם כל על מה קורה אצלכם. האם כבר אפשר לומר שלא ניתן יותר לפנות חולי קורונה לשערי צדק? לא, אנחנו מעבירים חולים לבתי חולים אחרים במידה והם יבילים. החולים הקשים שמגיעים אלינו נשארים אצלנו. אנחנו הבוקר על 116 חולים, כשבסי היינו ב-128, מתוכם כשני שליש חולים קשים, כשליש חולים מנשמים, זה עומס מאוד כבד. הבשורה הטובה היא שבשלושת היממות האחרונות, אנחנו רואים יציבות, אפילו עם נטייה לירידה, במספר המאומתים מבין אלה שמגיעים עם חשד לקורונה למיון הביולוגי שלנו. כן. בוא נדבר על המחאה שאתם גם חלק ממנה. כן. במדינת ישראל ישנם קרוב ל-30 בתי חולים כלליים, בתי חולים עם חדרי מיון ועם רוב המחלקות, כאשר חצי מהם בבעלות המדינה, 30% בבעלות קופות חולים ו-20%, 7 בתי חולים, שערי צדק הדסה כבתי חולים גדולים בני 1,000 מיטות, וקטנים יותר לניאדו, מעייני הישועה ו3 בתי חולים בנצרת, שהם נקראים בתי חולים ציבוריים פרטיים. אנחנו ציבוריים במובן הזה שאנחנו ללא כוונת רווח, אנחנו מפתחים את השירותים שלנו לפי צורכי הקהילה, ולא לפי מה שמתחשק לנו או מה שמרוויח כסף. אנחנו פרטיים במובן הזה שאנחנו לא בבעלות גוף ציבורי. ארגון נשות הדסה, הבעלים של הדסה, חבר הנאמנים של שערי צדק, בעלים של שערי צדק, ועוד בתי החולים הממשלתיים, כל בתי החולים במדינת ישראל גירעוניים, כי האוצר כבר שנים יוצר סביבה כלכלית ומחירים שלא ניתן לסיים את השנה באיזון. בעוד הגירעונות הגדולים מאוד של בתי החולים הממשלתיים מכוסים כל שנה מזה שנים על ידי הממשלה, הגירעונות של בתי החולים של הקופות מכוסים על ידי הסכמי ייצוב של הקופות, אותם 20% מבתי החולים הציבוריים הפרטיים מקבלים נתח מאוד קטן, שהוא רק חלק קטן מאוד מ-2 מיליארד השקל שמקבלים בתי החולים הממשלתיים, ו-2.3 שמקבלים אלה של קופות החולים. כן. הקורונה המחישה עוד יותר את הדבר הזה, ולמרות שהמדינה כיסתה את ההוצאות הישירות על הקורונה, הגירעון בשנים האלה, גם אם ב-20 נעזרנו, ב-21 אין כל כוונה לעשות את זה, ועל כך אנחנו מוחים, רוצים תסביר פשוט לי, פרופסור שוויון הלוי, בבתי החולים. פרופסור הלוי, תסביר לי, זה לא משהו שיכול להיפטר עם שר הבריאות או שר האוצר בפגישה אחת? אני לא מבינה איך אנחנו מגיעים באמצע משבר של כזו מגפה למחאה שלכם. לא מצליחה להבין את זה. חוץ משר האוצר ופקידי האוצר, אני לא חושב שיש מישהו בציבור שמבין את זה, נפלא גם מבינתי, אני מאוד מקווה שהם יתעשתו. מה שר האוצר אומר לכם? ספר לי. תראי, שר האוצר ובעיקר פקידיו, הם לא מקבלים את הקונספט את ההפרדה, של שוויון. אני עושה את ההפרדה אגב, אני בכוונה שואלת על שר האוצר, אחרי זה נדבר על הפקידים. אז אני חושב ששר האוצר, אולי מסיבות פוליטיות, יהיה קל יותר להיעתר לנו, ולא משנה לי הסיבה, מתוך שלא לשמה בא לשמה, ואולי זה גם לשמה. לעומת זה, הפקידים מתעקשים, הם מעלים כל מיני נימוקים שיש כביכול הטבות אחרות לבתי החולים הציבוריים הפרטיים, כמו שרפ שאין לבתי החולים הממשלתיים, אבל אנחנו מוכיחים בעליל שהיתרונות האלה הם זניחים ולא עולים, לא מתקרבים אפילו לפרומילים מהסכום שבו מדובר, וזה ברור לחלוטין שבית חולים במדינת ישראל היום, בית חולים ציבורי, כן. שמשרת את הציבור במחירים שמוכתבים על ידי משרד הבריאות, ובשכר שמוכתב על ידי הסכמים קולקטיביים, בסביבה הכלכלית הזאת לא יכול להתקיים. אני מניח שהפקידים גם הם יתעשתו, זה עניין של מסע ומתן, מתי וכמה.
טוב, בגלל זה דיברנו על השר, אבל ראיתי גם חברי כנסת שתומכים בכם, ראיתי את חברי ש"ס מגיעים אליכם למעל, מי עוד הגיע לתמוך? חברי הכנסת תומכים בנו, ועדת הכספים תומכת בנו, כל גורם אובייקטיבי, אובייקטיבי, אין סיבה לחשוב שהכנסת לא אובייקטיבית, מכיר באפליה הבוטה הזאת בין בתי החולים הציבוריים שאינם פרטיים במדינת ישראל, לציבורים שהם בבעלות פרטית. טוב, אני רוצה לשאול אותך מה קורה בירושלים. אני חייבת לומר שאני שומעת יותר ויותר מהשטח על צוותים שעובדים מסביב לשעון, בשונה מהגל הראשון והשני, כלומר יש פה משהו בשבועיים האחרונים מאוד מאוד חריג. בכל בתי החולים בארץ הצוותים מראים סימנים של שחיקה אחרי חודשים של עבודה מאוד מאוד קשה. הגל הזה שהגיע אלינו כנראה ברגע האחרון, לפני שהחיסון פותר לנו את הבעיה, את רובה או כולה, הוא גל מאוד מאוד מדבק. אנחנו רואים הרבה יותר מקרים שמגיעים, אנחנו רואים גם חולים צעירים ללא מחלות רקע, בדרך כלל עם השמנה או עם סוכרת ויתר לחץ דם, פה ושם גם בלי המחלות הללו. זה יוצר עומס מאוד כבד, אבל כמו שאמרתי, נראה לי שהצירוף של הסגר והחיסונים מתחילים לתת את אותותיהם, ונדמה לי שאנחנו דקה אחת אחרי השיא, לפני ירידה, הימים הקרובים יוכיחו. אנחנו תומכים בצוות, אנחנו קודם כל מצדיעים לצוות, שנית, תומכים בו ללא גבול, גם בהסברה והכרה בעובדה שאנחנו מכירים בגדולתם ובמסירותם, וגם בתמיכה פסיכולוגית, כל תמיכה אחרת שנדרשת, מנסים ליצור תחלופה, זה לא תמיד הולך, מכיוון שאלה צוותות מיומנים שרכשו התמחות בתחום הזה, הם רובם פנימאים, גריאטרים ואנשי טיפול נמרץ, והיחידה למחלות זיהומיות, מתגייסים רופאים ממחלקות אחרות, כמו חירורגיות, המחלקות המנתחות, לעזור להם למעשה כעוזרים של הרופאים הללו. אנחנו עושים כל דבר בשביל להקל עליהם, ומקווים שגם הם יוכלו לנוח תוך כדי השבועות הקרובים. פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק, תודה שהיית איתנו, תודה רבה. תודה רבה לכם. ומצטרף אלינו רן רזניק. סליחה רן, התבלבל לי, רן לא, רזניק. לא, זה בסדר, זה בסדר גמור. כתב הבריאות של ישראל היום, מה נשמע? אהלן, ערב טוב, תשמע, אתה יודע מה, יש לנו כמה נושאים לעסוק בהם, ותכף גם נתעדכן בנתונים, אבל אני רוצה לשמוע תובנה שלך, על המחאה של בתי החולים, כי אני לא מבינה מה קורה שם. אני לא ברור לי באמצע מגפה כזאת מחאה. אפשר פשוט, אתה יודע, כמו שאמרתי, לשבת עם שר האוצר לפתור את העניינים. ברור לי שמשהו פה נתקע בדרך. אוקיי, אני אתן לך תובנה על זה. שמעתי היטב את הרעיון המצוין עם פרופסור הלוי, נשיא שערי צדק, ואני רוצה להגיד כך, בלי קשר עכשיו להיכנס בין פקידי האוצר לשר האוצר, אז א', אני אגיד שגם שר הבריאות חייב להיות בתוך... זה המהות, רן, זו המהות. אנחנו נתקעים כל הזמן שם. לא, כן, אוקיי. לא, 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 אני לא חושב כמוך. אוקיי. ואני חושב שמה שהיה לא לגמרי עם מידע מלא סביב המשבר הזה, הוא שבתי החולים הציבוריים, הם לא פרטיים, הדסה, שערי צדק וכולי, אלה העיקריים במשבר הזה, ויש עוד שלושה, הם בתי חולים שמשרתים את הציבור, בטח בקורונה, אבל כבר עשרות שנים, ויש להם עיון שפתוח לכל אדם, אבל, ופרופסור הלוי הבליע את זה בתוכו, הם מפעילים מערכת פרטית בתוך בית החולים הציבורי, השרפ, הרבה מאוד שנים, לא ניכנס לזה כאן, אבל רצית שאני אגיד, אני אגיד, הרבה מאוד שנים היה משחית ומושחת בתוך בית החולים הזה, ונתן קדימות לחולים העשירים ולרופאים העשירים, כי זה הרופאים החזקים שעושים שרפ, לא כולם עושים שרפ, ופרופסור הלוי הזכיר את המערכת, את השכר הציבורי, אז אני יכול להגיד לך שהשכר הכי גבוה בישראל הוא השכר של כוכבים, של רופאים כוכבים בהדסה ושערי צדק, כי הם מסתכרים סכומים שלא קיימים במערכת הציבורית הרפואית הישראלית. עכשיו, יכול להיות שהם צריכים להסתכר ככה, וזה אפילו יתרון מבחינה ציבורית שהם יסתכרו ככה, אבל גם העובדות האלה צריכות להיאמר, השרפ משחית ומושחת, וזה שווה לעשות אצלך פעם אולי תוכנית שלמה על זה, ולא צריך להיות סוציאליסט גדול כדי להבין כמה זה יכול להיות פוגעני. טוב. יחד עם זאת, מילה אחרונה, כן. את המשבר הזה צריכים לפתור,
ומי שבאמת יכול היה לפתור את זה, זה שר האוצר בעצמו. מסכים איתך. תראה, זה ברור לי תמיד בנושאים האלה, רואים את הכותרות הגדולות, ברור לי שתמיד יש את הפרטים הקטנים והם הכי חשובים. נכון. ועדיין אני חושבת שאני, שוב, אני לא יודעת מה התהליך פה בין הפקידים לשר האוצר, אבל אני חושבת שהאחריות מוטלת עליו בעניין הזה. טוב, בוא נדבר על ירידה קטנטנה אפשר לרשום היום בתחלואה. ירידה קטנה בתחלואה, את מתכוונת, בתחלואה פחות רואים ירידה. אנחנו ב-8,000, יותר מ-8,000 מאומתים חדשים ביום. ירידה קטנה בתחלואה, ויותר מזה, מה שיותר מסמן כיוון חיובי, זה ירידה במספר שמבטא את התפרצות המגפה, את ה-R, שכשהוא פחות מ-1, הוא פחות מאיים וכו', ועכשיו הוא התחיל לרדת מתחת ל-1, ואנחנו גם צריכים לקוות, להתפלל ולהחזיק אצבעות שהוא יישאר שם ולא יעלה חזרה, ואז אנחנו במגמה חיובית, מדינת ישראל, כמו שנאמר כאן, במקביל למבצע החיסונים המצוין, ויחד עם זאת, יערה, אנחנו במספר חולים קשים גבוה מאוד, מושמים, קריטיים, עשרות מתים ביום מקורונה. כן. אנחנו בהתפרצות קשה, קטלנית וטרגית מהקורונה, ואי אפשר לברוח מזה, אסור לטשטש את זה. כן. אני, תראה, שאלתי אותו גם על הצוותים, ומיד אני עוברת גם לפרסום שלך היום, נדבר גם על זה. אוקיי. שאלתי אותו על הצוותים הרפואיים, אני מקבלת מהשטח, מהאנשים שאני מדברת איתם, גם פרמדיקים חובשים, נהגי אמבולנס, שמה שיש בשבועיים האחרונים לא היה בכל תקופת הקורונה. האומס איך שהמוטציה מתנהגת. פתאום, אתה יודע, אנשים שמרגישים טוב בבית ואחרי שעה בבית החולים כבר מצבה מידרדר, וחלילה, אני לא רוצה להלחיץ את הציבור, או חלילה, אתה יודע, אבל יש פה, אתה גם שומע שיש פה משהו קצת שונה? כן. אני שומע שיש החרפה של דברים שכן ראינו יערה בגל הראשון ועוד יותר בגל השני, כלומר אנשים שהם במצב רפואי טוב עם הקורונה ומתמוטטים מהר מאוד וחלקם צעירים, ולכן אנחנו רואים גם את התופעה הקשה נורא של נשים הרות, נשים בהיריון שמאושפזות בבתי חולים, כמה מהם במצב קריטי. אנחנו רואים ירידה בגילאים של הפגיעה של הקורונה, למרות ששוב את זוכרת שכל הזמן חזרנו ואמרנו גם בגל הראשון ועוד יותר בשני, שהקורונה לא פוגעת רק במבוגרים, נכון. וכמובן זה אסון שהיא פוגעת בהם. אבל עכשיו זה עוד יותר חריף? כן, את צודקת. עכשיו המגפה עוד יותר קשה, עוד יותר חריפה, עוד יותר קטלנית, ויש שאומרים גם ממשרד הבריאות שבגלל זה ההידבקות הנרחבת של 8,000, 9,000, 10,000 מאומתים ביום, בגלל המוטציות החדשות, בעיקר הבריטית, בישראל. טוב. אז ישמר הציבור יותר ויותר ויותר, אנחנו ממש, כן. אנחנו ממש לקראת הסוף. בוא נדבר על מה שפרסמת היום, מחדלים בבתי כן. החולים, שגורמים כן, לתמותה. כן, זה המשך של מה ששאלת אותי, זה מחדלים של משרד הבריאות ולא פחות מזה ואולי יותר של בתי החולים ולא פחות ואולי יותר מזה של משרד הבריאות. שימי לב, אני אגיד את זה בקצרה, שברוב תקופות הזמן יש בתי חולים, גם קטנים וגם גדולים, שהם עמוסים בחולים קשים, קריטיים, ואז העומס על הרופאים והאחיות הוא קשה מאוד, הם לא עומדים בעומס הזה, וכדי לטפל בחולים מונשמים צריך רופאים ואחיות מיומנים, כאלה שיודעים לטפל בהנשמה. רופאים ואחיות לומדים את זה והם מתנסים בזה שנים, ובאותו זמן יש בתי חולים לרוב גדולים, גם בגוש דן, הרבה מאוד פעמים, ממש איכילוב, תל השומר ובלינסון, שפעמים רבות באותו זמן, כששערי צדק והדסה קורסים מחולים קשים, או גם נהריה ורמב״ם, בגוש דן, יש הרבה פחות, גם כמותית וגם יחסית מספר חולים, ובכירים במשרד הבריאות ובמערכת הבריאות אומרים שהמצב הזה פוגע בסיכויי ההישרדות של חולים, ופוגע, בוא נגיד, בצורה קשה מאוד בסיכויי הישרדות של חולים. עניין אחר שאני אגיד אותו בקצרה, כן. הוא חולים במחלקות הקורונה שנדבקים בזיהומים, לא בקורונה, בזיהומים, ולא עומדים מול הזיהומים האלה, וגם המערכת החיסונית חלשה יותר, המערכת החיסונית חלשה יותר באופן בדיוק.
נכון, וגם בעיות קשות של מסירת מידע למשפחות, והתחושה, וזה אולי משפט אחרון, שהיא תחושה שיש אנשים שיסעו אותה עוד שנים רבות כפוסט-טראומה, המשפחות וגם החולים ששורדים את הקורונה, התחושה שאתה נטוש בגלל שהמשפחה מרוחקת ממך, התחושות האלה הן מאוד קשות ופוגעות גם בטיפול וגם בנפש, כל זה בתחקיר שמתפרסם בישראל היום. רן רזניק, כתב הבריאות של ישראל היום, תודה לך. סוף שבוע נעים. תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרצרה, חוזרים עם הרבה פוליטיקה. חזרנו חברים, אנחנו רוצים לשוחח עם אוריה לוברבום, מההתיישבות פורום, מראשי פורום ההתיישבות הצעירה, אבל נגיד גם שלום ל... אורי זקי, מייסד החזית להגנת הדמוקרטיה ויושב ראש הנהלת מרצ. שלום אדוני, תודה שאתה מתארח כאן באולפן. יפה מאוד. מתן פלג, אם תרצו, מה נשמע? בסדר, תגיד את האמת, הכי קל להציג אותי. מתן פלג, זה קל. הוא שיש פחה מסובך ושני תארים. אורי, תכף אנחנו... קל, אתה יודע, זה הכל. עוד נראה. אף פעם אני לא עושה את החיים קלים פה בערוץ. אף פעם לא. טוב, חברים, אנחנו רוצים קודם כל לדבר עם אוריה. עדכון שלך, מה פינו אתכם היום, את המעל שלכם? מה קרה שם? לא פינינו, עצרנו, פירקנו בעצם את המעל, לא את המאבק. הסיבה שקלנו את המעל היה בעצם כמחאה אוהל בדואי, כמחאה בעצם על ההסדרה, ניסיון ההסדרה של הבנייה הלא חוקית של הבדואים בהתעלמות מוחלטת מהמתיישבים ביהודה ושומרון, השליחים של המדינה בעצם. השביתת רעב גם, היום אני עדיין עוד לא אכלתי, אבל בעצם אחרי 21 יום של שביתת רעב, שניסינו לגרום למנהיגים, לאישי ציבור, אלה שבחרנו, אלה שהובלנו, המחנה, חלקם ממחנה הלאומי, חלקם מהמחנה המנוטרי ומסביב, להביא תנאים בסיסים ל-25,000 תושבים, אלפי ילדים שאין להם מים, ביטחון, חשמל, מעונות, מוסדות חינוך, כלום. Mm-hmm. זאת אומרת, שלחו אותם לפני 20-25 שנה, את כל היישובים הצעירים, 25 שנה על הקרקע, ובעצם לא נתנו להם שום דבר. עשינו קמפיין של 3 חודשים מאז בעצם שהבנו שממשל טראמפ הולך וממשל ביידן נכנס ושזה יהיה יותר קשה. אני מנסה אגיד... להבין לאיזה שלב המאבק שלכם עובר עכשיו. המאבק שלנו, קודם כל, הוא לא עובר שלב, זה מאבק יומיומי. צריך להבין את זה, זה לא שעכשיו נגמר האוהל ואנחנו הולכים. יש פה ילדים שסובלים באופן יומיומי בדבר הזה. המאבק שלנו הולך כרגע למסלול של מערכת בחירות הקרובה. אנחנו שמחנו על ביבי שהוא ייקח את הדבר הזה, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, ויעשה עם זה משהו. הוא מרח אותנו עד השנייה האחרונה, אוקיי? ובעצם בשלב אחרי שלב אחרי שלב, עד שהגענו לקצה של הזמן, ואז הוא בעצם ניסה דרך גנץ ולעשות הסכם. אנחנו ויתרנו על המון המון דברים בדרך, ביקשנו את המינימום, את אמצעי ביטחון, את החשמל, את המים, את כל מה שמוסדר. גנץ בשנייה האחרונה בעצם עצר את זה, אבל אני אומר עוד הפעם, אני לא, חשוב לי להגיד, בנימין נתניהו לא יכול להתחבט מאחורי גנץ ולא יכול להתחבט מאחורי מנדלבליט. זו אחריות שלו כראש המחנה הלאומי במשך שנים להסדיר את הדבר הזה, והוא לא עשה את זה. זה כרגע המצב, זה התמונה. אנחנו כרגע נערכים לתקופת הבחירות הקרובה כדי להחליט בדיוק מה הצעדים שלנו, ואיך אנחנו נדאג שהדבר, באמת, ההזוי הזה, החוסר הגינות הזאת, בסדר? שכבר שנים על שנים אנשים בשטח נשלחו חלוצים לשמור על אדמות הלאום, לא מקבלים את התנאים המינימליים. אני מנסה ככה בכל זאת, אתה יודע, אני רוצה את התכלס. ובתכלס אני מבינה את הטענות לראש הממשלה, אבל יש פה איזשהו משהו בקואליציה שלא עובד. כלומר, אני יודעת, כחול לבן יש חלקים מהשרים וחברי כנסת שכן איתכם בעניין הזה. הוא אומר אחרי 10 שנים הוא ראש ממשלה. תקשיבי. הסיפור הזה יותר מ10 שנים, ואני מסכימה איתו בעניין הזה. אבל שוב, הייתה כוונה, זה היה אמור לעלות לישיבת הממשלה, להצבעה, וזה בסוף תורפד ותורפד ותורפד. איפה זה עומד? שאתם מדברים עם האנשים, גם במשרד ראש הממשלה וגם בכחול לבן, איפה זה עומד? כרגע בכחול לבן יש אמירה של שר הביטחון שאני מקווה מאוד שהוא יעמוד בה, שהוא יצליח להביא את הדברים האלה בלי החלטת ממשלה. בסדר? באמצעים אחרים. של שר הביטחון? של שר הביטחון. הוא דחה את הדבר הזה? בני גנץ, הוא החליט שאת התנאים הבסיסיים של ביטחון, חשמל ומים הוא ייתן. מהצד השני יש לנו את בנימין נתניהו שעוד הפעם אומר, אני ניסיתי ולא הצלחתי, אני שם את זה על השולחן. בשבועיים האחרונים 3 היה מאמצים כבירים, גם של אנשים מתוך הליכוד,
גם של אנשים מתוך ראשי התיישבות לעשות את הדבר הזה, אבל בסופו של דבר המאמץ היה מאוחר מדי, והכמעט הזה שכל פעם מגיע עם בנימין איתנו, כמעט, עכשיו זה לא. עכשיו אני אגיד לך, עברנו את אובמה, עברנו את טראמפ, עברנו, עכשיו אנחנו נכנסים לביידן, עברנו ממשלות ימין, עברנו ממשלות פריטטיות, עברנו הכל, ואיכשהו זה לא מסתדר. עכשיו אני אגיד לך את הדבר הכי חשוב שיוצא, יש הבנה. ההבנה זה לא ימין, זה לא קבוצה סהורית, זה לא דבר, זה לא הכל, זה עשרות אלפי תושבים. המיינסטרים של המדינה הזאת, העם רוצה את ההסדרה של היישובים האלה, זה בדיוק כמו מצפה. מי אמר לך, אוריה? אני אומר לך את זה באופן מלא, ואתה רואה את זה בבחירות. למה צחקת, אוריה? לפני שאני אסביר למה צחקתי, יש לי שאלה לאוריה. אני צחקתי בגלל שגנץ, זה באמת, זה בדיחה כבר, הבן אדם לא יודע מה הוא... מה הוא רוצה, מה הוא לא רוצה, בסוף הוא מנסה עכשיו לעקוף מימין את נתניהו, באמת מדהים. אבל מה שמעניין אותי, הרי, אתה צודק, נתניהו כבר 10 שנים ראש ממשלה, כשמתוכם, עזוב עכשיו ביידן וטראמפ וכל הדברים האלה, מתוכם היו לו לא מעט שנים של ממשלות ימין צרות, עם מיטב הסמוטריץ' וימינה והבית היהודי ומי שאתה לא רוצה. אולי לא שלחו אתכם, אולי אפילו אצל אותם אלה שתומכים בהתיישבות, בהתנחלויות, רואים את מה שאתם עשיתם, איזה מין אקט אנרכיסטי שלא מקובל עליהם ולכן לא... מה אקט אנרכיסטי? אני יכול להבין רשתך, תן לי. אני יכול לחדד את השאלה. המאחזים הם בניגוד. אני חושב שכל ההתנחלויות נבנו שלא לפי החוק הבינלאומי. אבל אלה יישובים שנבנו גם לא לפי תוכנית ההתיישבות של ממשלת ישראל למרות החוק הבינלאומי. תכף תגיד לי שאהוד ברק ימני. אני לא יודע מה זה ימין... ב-2011 הוא חתם. על הסדרה של היישובים האלה. פגע בשמאל. מה שאתם קוראים לזה מאחזים. אהוד ברק פגע בשמאל לא פחות מאשר בנימין נתניהו. אני בבקשה, אני אתחבר מהמשפט הזה שלך על אהוד ברק. אני גם היה לי עימות בערוץ הכנסת, לא משנה, עם מנכ"לית שלום עכשיו. אני אגיד לך, וזה המציאות שאתה באמת ועוד אנשים מהצד הזה לא מבינים. אנשים עזבו את החשיבה שלך לאט לאט לאט, עד שאתם הפכתם שנייה, אבל תן לי לסיים. אבל נתניהו עצמו. אבל אני יכול לסיים. תודה. אבל אתה יכול להמשיך, אני יכול לדבר, הוא גם איתך. ואני אומר עוד הפעם, אגם שלום עכשיו, התנועה, עוד הפעם, בסופו של דבר, עמותה, 3 מיליון שקל, 2.9 מכספי איחוד לאומי, אוקיי? בסופו של דבר, עזבו אותם, היום בהפגנה, שהם יקימו, אבל שנייה, אני אומר, מהאיחוד האירופאי, כן, הם לא ממוענים על די הארץ, והם לא אומרים שום דבר, שנייה, הכל טוב. אם אתה שואל אותי על בנימין נתניהו, אני אענה לך באחי דוגרי שיש. אנחנו כלי משחק. כלי משחק שנוח לצחק איתנו מול ביידן. כלי משחק שתמיד אפשר כשרוצים להקפיץ מי ימני, לשים אותנו, הנה, אני אסדיר את ההתיישבות וכל הדבר. אבל גם כשאין בחירות. אבל גם כשאין בחירות, אני אומר לך עוד הפעם. זה כלי משחק שקל שלנו נמאס להיות כלי משחק. אנחנו בסופו של דבר, בדיוק כמו מצפה חרשים, זה התנחלות? לא. בגין הקים את זה בפרויקט המצפים, בדיוק אותו דבר. 25 שנה היו בלי שום דבר, בלי סמל יישוב, בלי תשתיות, בלי שום דבר, עד שהקימו אותם. ב-89 הם קיבלו את הדבר. יש הבדל גדול, אבל לא משנה. אין שום הבדל גדול, תסתכל על תשובות בגס. המדינה הקימה אותם. אף אחד לא אמר לנו, שנייה, הנקודות לא נבחרו סתם. זה בדיוק המצפים ששומרים על אדמות הלאום. זה בדיוק המצפים ששמו אותנו. אז למה לא מכשירים את זה? שאלה טובה. ממשלות ימין. נכון. רגע, אני רוצה שאלה לאורי קטנה, ממש בקצרה. אתה נגד ההסדרה הזאת? אנחנו מדברים פה על צעד הומניטרי, יש פה משפחות בלי חשמל, יש פה לפעמים מדרכות שלא קיימות, אני בכלל מדברת על שירותי רפואה שלפעמים לא קיימים, ואוטובוסים ותחבורה ציבורית, כל הסיפור הזה לא קיים. אני, כל מפעל ההתנחלויות, היום כבר הוא כזה שצריך לקחת אותו בחשבון, אבל בטח המאחזים שנבנו באופן ממש מכוון בשביל למנוע, גם חלק מההתנחלויות הגדולות נבנו בשביל למנוע את היישוב הפלסטיני. אבל אין, חלקן ממש ממש תקועות, תסלחי לי, ממש בלב הבשר של היישוב הפלסטיני. אם אנחנו רוצים איזשהו הסדר, הדבר הזה לא יכול להיות. אני גם, עזבי אותי איש שמאל, כאדם ממלכתי, אני חושב שהתיישבות אנרכיסטית זה דבר שהוא... המדינה שלא, שלחה אני אותם. אני לא מקבל את כל ההתנחלויות. אורי, המדינה שלחה אותם. המדינה שלך אותם. אז איך זה יכול להיות? אז איך זה יכול להיות עם מדינה שלך אותם? בגץ. זה אדמות מדינה, זה עושה בגץ. ישראל, כמו שאת רואה, יש לה כל מיני זרועות. יש זרוע שעושה ככה וזרוע שעושה ככה. עובדה שנתניהו עצמו תחת טראמפ לא הכשיר את הדבר הזה. גרוע מאוד. אחד הדברים שמטרידים אותי, אגב, בצביעות של השמאל, זה שאלה שקוראים תמיד להלבנת המאחזים, ההתיישבות הבלתי חוקיות של הבדואים בנגב,
הם האנשים שמתנגדים להלבנת ההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון. אותם אנשים, אותו דבר. אבל זה יש הבדל. עכשיו, ההבדל הגדול בין הבדואים, הבנייה הבלתי חוקית של הבדואים, לבין ההתיישבות הציונית ביהודה ושומרון, זה שהבדואים מפרי חוק והם עבריינים, ולא פעם ולא פעם הם פועלים באלימות. והחבר'ה שיושבים בהתיישבות ביהודה ושומרון, הם אנשים שומרי חוק, הם שרתים בצבא, הם מנשקים את השוטרים שבאים אליהם. יש ויש, בוא, יש וזה, ויש, וזאת בעיה פשוט יודע, של, לא של, של צביעות. לא כולה. עכשיו, אני חושב שזה שבאמת, ראש המחנה הלאומי לא ניצל מומנטומים עד היום לעשות את זה, זאת בעיה חמורה, וגם אגב היא בעיה לא רק במובן הלאומי של המדינה, אלא גם במובן הדמוקרטי. הרי לא הגיוני שיש היום התיישבויות ביהודה ושומרון, בכלל שאין נחלת ריבונות ביהודה ושומרון. זאת בעיה חמורה וצריך לפתור אותה. עכשיו התזמון הוא עוד הפעם מאוד גרוע, כי אילו אפילו אני הייתי היום על ההגה, הייתי אומר, כרגע עם כניסתו של ממשל ביידן, זה פשוט לא הזמן להתעסק איתם, לפחות בחודשים הראשונים. אל תשכח שתוכנית המאה... בגבעת המטוס, כן, הייתי בונה, כי זה כבר כאילו ממש... אל תשכח שבתוכנית המאה התברר כמה היישובים הללו לא קיימים במודעות של מדינת ישראל. זה תוכנית המאה... כמה הם חשובים? אגב, על כמה הם שומרים על הרצף, וזו הסיבה ששמו אותנו. תוכנית המאה מוכיחה שההתיישבות בשטח היא מה שקובע את התוצאה. אגב, הפלסטינים הבינו את זה מזמן עם תוכנית סלאם פיאד. מי שבונה, מי שנמצא, זה מה שמעצב את המפות. תוכנית המאה דיברה הרי על להקיף את היישובים היהודיים. לכן הם חייבים להישאר שם. הבנייה הבלתי חוקית המסיבית ביותר... לסיכום, אוריה, היא, כן. אני אומר עוד הפעם, הבנייה הבלתי חוקית המסיבית ביותר היא בעצם של הפלסטינים באדמות C. נכון. באדמות B ו-A אין בנייה כמעט. הם הולכים על אדמות C כדי לקבוע עובדות בשטח. מה שעצר את זה היה התיישבות הצעירה, בדיוק כמו פרויקט המצפין, תרצו או לא, ליהוד הגליל. בסדר, יש דעות שמאל וזה. אנחנו פה עכשיו מסיימים בעצם... בסדר. בסדר גמור, אנחנו מסיימים שלושה שבועות. אנחנו קודם כל קוראים. בסדר? לעשות עכשיו את ההומניטרי, גם לשר הביטחון מהצד ההומניטרי ומהצד השמאלי או המרכז, וגם מהצד הימני שבנימין נתניהו יבין את הכשל שלו פה בתקופה האחרונה ובכלל בנושא הזה, להוריד את הנושא הזה מהמפה, להוריד את הנושא הזה ולהביא לעשרות אלפי ילדים את המינימום של המינימום שמגיע להם. אוריאל אוברבום, מראשי פורום התיישבות הצעירה, תודה לך שהגעת אלינו לאולפן. מתן, התחלת על ביידן, טראמפ, מה יקרה עכשיו בממשל? אז בוא נדבר על זה. ראית את ההשבעה אתמול? כן. מה חשבת? חלקים ממנה. בוא נגיד ככה, אתה יודע מה, אני אשאל אחרת. בדיוק, זה יום שמח בשבילך? לא, ממש לא. קודם כל, בהתעסקות עם עם ישראל אף פעם, אי אפשר להיות שמח מדי, כן? אנחנו מדברים פה על דברים רציניים. אבל כשאתה מסתכל על ממשל ביידן, על הכברת שלו, זה עכשיו, איך אומרים, הקרן החדשה לישראל חזרה למשחק בכל הכוח עם הלובי המאוד מאוד מסיבי וכוחני שיש להם ממילה בוושינגטון, וזה לא, וכמו שהשגריר ישראל, שגריר ארצות הברית בישראל שינה אצלו בטוויטר לשגריר ישראל, שגריר ארצות הברית בישראל בגדה המערבית ועזה, ואחרי זה הוא שינה שוב, אז אנחנו לא נמצאים במצב טוב. זה שמאל קיצוני, חזק, עם קשב לקרן לישראל חדשה, עם הטרמינולוגיה של בצלם, וזה מה שישראל תקבל. ואתה יודע, אני חושבת שהדבר המדהיג ביותר זה הסיפור עם איראן. זה הסיפור עם איראן, זה הסיפור עם מקבלי החלטות של ממשל ביידן, הם היו אלה שהלכו עם אובמה, זה אנשים שיצרו שפיכות דמים במזרח התיכון, לא רק כישראלי, אלא כמזרח תיכוני. אני מודאג מאוד מממשל שנתפס במזרח התיכון כפרו-שי, אוקיי? יהיה פה שפיכות דמים, אני מקווה שלא כמובן, אבל זאת המגמה, גם נגד ישראל, והנקודה היחידה שהיא אופטימית בעיניי, זה שכל פעם, זה היה גם עם קרטר, וזה היה גם עם אובמה, כל פעם כשאין עם מי לדבר בארצות הברית, הערבים והישראלים מדברים בינם לבין עצמם, ככה היה את השלום עם מצרים, וככה אני מקווה שיהיה בסדר גם. טוב, אורי, תובנה שלך בעניין הזה. קודם כל, זה היה מבחינתי יום בהחלט שמח. קודם כל, כציוני. כי מהות הציונות זה לא לחשוב שאנחנו כנענים, שאכפת לנו רק מה שקורה פה במדינת ישראל, לשיטתם, לשיטתו של מתן, ואולי שלך, ואחרים, שטראמפ היה נהדר לישראל, אני גם על זה חולק, אבל בואו נגיד שזה חלק בטח נכון. העם היהודי אשר יושב בארצות הברית, ממש חרד לגורלו. אני הייתי בארצות הברית באוקטובר האחרון, ראיתי איך האנשים ממש חרדים לגורלם מבחירה נוספת של טראמפ, ממש לביטחונם האישי, דברים שלא הרגישו עשרות שנים, הרגישו זרים בארצם שלהם, האנטישמיות שגואה וכל הדברים האלה. אז קודם כל, כיהודי ישראלי ציוני,
אני שמחתי אתמול בשמחתם של יהודי ארצות הברית, ושמחתם של יהודי ארצות הברית היא שמחתם, שמחתנו שלנו, כי בסופו של דבר, עם כל הכבוד לאבנגליסטים ולכל האנשים האלה, המשענת שלנו בארצות הברית היא קיומה של הקהילה היהודית בארצות הברית. הלוואי וכולם יעלו והכל בסדר. הקהילה היהודית שתומכת במפלגת... אני מנסה להבין, BLM ואנטיפה, זה מהות האנטישמיות. על מה אנחנו מדברים פה בכלל? את, אני מבין, מוחקת, יש לך עיוורון של צד שלם. אין לי עיוורון, בוא לא נדבר על עיוורון. שאנשים הלכו... אורי, בוא לא נדבר על עיוורון. בוודאי נדבר על עיוורון. נראה לי ש... אני חושב שכשאנשים הלכו, עלו על הקפיטול, עם חוצות שהיה כתוב שם 6 מיליון, זה לא מספיק, אז זה את לא רואה. ואלה שעלו על תחנות משטרה והתבצרו בתחנות משטרה... הם עדיין לא דיברו נגד יהודים. בוודאי שכן. BLM? אבל שוב... זה האמא של האנטישמיות. 100%. שרלוט צבי לא נעשה על ידי BLM, נעשה על ידי גורמים, על ידי לאומן ימני קיצוני. אבל שוב, אני לא אומר, אני לא מאמין מי שישים את כל הימין. טראמפ עצמו כנשיא נתן דרור, שהוא אמר, גם הנאו-נאצים וגם אלה שהפגינו נגדם, שני הצדדים אנשים טובים, יהודי ארצות הברית חיו בחלחלה. אז קודם כל אני שמח על זה, אני שמח גם שחזרה יציבות לעולם. טראמפ, ככל שהוא היה נדיב לממשלת נתניהו, הוא יצר אנדרלמוסיה בצד המערבי של העולם, קודם כל. אני מסכים, והנה אני אומר לך דבר אחד, אני חושב שחלק מהדברים בהקשר המזרח תיכוני שהוא עשה, בין שהוא עשה, בין שהוא עצוב עשה, יש דברים שגם צריך ללמוד מהם. ובטח ובטח צריך לברך אותו על ההסכמים עם מדינות ערב, זה דבר חיובי אותו, את נתניהו ואת את המשליטים שם באמירויות שעשו את הדבר הזה, זה דבר מבורך מאוד והלוואי ולהמשיך. אני מאמין שהאינטרס הישראלי הלאומי הוא גם להגיע להסכם הפלסטיני והלוואי ומייסים. מתן, אני רוצה לשאול אותך, תשמע. אני שומעת את אורי, אני מכבדת אותו, וגם נראה לי שאמרת את כל דבריך ולא נקטעת באופן מפתיע. הסיפור הזה פה, כי יש פה שמאל ישראלי, שהנה אורי אומר, אני מברך את הסכמי השלום, כי לאחר יד, 4 הסכמי שלום עם מדינות ערב, ועדיין יש פה אצבע מאשימה של השמאל לטראמפ, הם עדיין אומרים, אנחנו, אומר אורי, כציוני, אני מרגיש שהצלחנו אתמול כשטראמפ הלך וביידן נכנס, למנהיג האמריקאי שכנראה עשה פה הכי הרבה למען מדינת ישראל, אבל זו גישה, ובכוונה רציתי לשמוע עד הסוף, כי זו גישה שהיא כאילו אומרת, נפטרנו מהאיש הזה, נפטרנו מהאלימות שהוא הביא, ויש גם איזושהי, גם בארצות הברית, התעלמות מהאלימות שבאה משמאל. אני אגיד לך כמה דברים, כי נגעת בכמה נקודות שכדאי פשוט להסתכל עליהם. קודם כל, המתח בין השחורים ללבנים בארצות הברית זה משהו שפרץ בכל הכוח דווקא בתקופה של אובמה. אוקיי? היום באמת ארצות הברית נמצאת, היא עוברת כמו מטולטלת כזאת ממצב למצב, וזה לא במצב בריא בכלל, כן? הקיצוניות הזאת לשני צדדים. אני, כשדונלד טראמפ נבחר, אמרתי, או שזאת שירת הברבור של התנועה הלאומית בארצות הברית, או שזה באמת העלייה שלה מחדש. עכשיו, האליטה האמריקאית מאמצת מאוד את התפיסה האירופאית של, איך אומרים, better dead than red, roll over and die, כי פשוט ויתור על הערכים שהפכו את הציוויליזציה המערבית. הערכים לבנים, זה באמת, זה מה שאתה אומר פה, יושב ואומר את זה. התבוסתנות האירופאית, שאנחנו רואים כבר יותר מ-100 שנה, כי יותר מ-100 שנה, האמריקאים מצילים אותם. ועכשיו ארצות הברית, מאמצים את השיח הזה של שוויון אבל מוגזם. אבל מתן, יש שם רוב שהוא לא לבן. אז מה, להתעלם מזה? כן, אבל בסוף אתה צריך לחנך את האנשים שלך לגאווה בתרבות. מה זה אנשים שלך? ברגע שהילדים, ארצות הברית היא מקום פלורליסטי. בקמפוס, אני לא הפרעתי לך. כשאנחנו רואים בקמפוסים בארצות הברית, אנשים שמתקשים להבין שדאש זה הרעים, ומדינת ישראל לצורך העניין כמדינה שמספקת יותר זכויות אדם ואזרח מכל מדינות אסיה, אפריקה, מזרח התיכון, דרום אמריקה, ביחד, אז יש כאן בעיה עמוקה בתרבות האמריקאית של היום. אני באמת מאמין שזה דבר שעדיין יכול להשתנות, זה מוקדם מדי לדעת לאן זה הולך. צריך לזכור, בסוף השמאל הוא אלים, הוא משתיק, ולכן אני גם מודאג לגבי ישראל. הדלגיטימציה שאנחנו רואים היום, כלפי 74 מיליון אנשים שבחרו בטראמפ, אנשים שמשתיקים, השתיקו טוויטרים, מחר במבצע עופרת יצוקה 2 בעזה, יכולים גם להשתיק פתאום. לא עלינו, לא עלינו. לטוויטר של ראש ממשלת ישראל. ולכן צריך לקחת את הדברים בענווה, בצניעות, בחוכמה,
ולכן, בתור אדם שאוהב את ההתיישבות ביהודה ושומרון, אני בעצמי אמרתי עכשיו לבן אדם, יכול מאוד להיות שאנחנו צריך לחכות חודש-חודשיים לראות מה קורה שם. זה ממשל מאוד קיצוני. טוב, חברים, תשארו איתנו גם לשיחה הבאה, תייחסו אליה. לאחר מכן, עורך דין דוד פורר מצטרף אלינו, בכיר לשעבר בפרקליטות. שלום. שלום, ערב טוב. עורך דין פורר, אני ביקשתי לשוחח איתך בגלל מכתב שנשלח אתמול בשעת ערב לשר האוצר ישראל כץ, מכתב מהיועץ המשפטי לממשלה. לגבי תוכנית הסיוע הכלכלית של השר כץ, גם מענקים, גם דברים נוספים, והוא מזהיר, מנדלבליט מזהיר, מפני כלכלת בחירות. מה אתה חושב על המכתב הזה? קודם כל שהוא צריך להדאיג את כולנו במובן זה שעכשיו כל פעולה ששר האוצר ירצה לבצע, הוא יצטרך לחשוב לא רק אם היא טובה לגופו של עניין, אלא גם מה יחשוב עליה מנדלבליט. ואנחנו לא רוצים שהוא יירתע מלבצע את הפעולות הכלכליות שהוא חושב שהן נכונות. כן. אבל בכל זאת, עורך דין פורר, מה, יכול מנדלבליט עכשיו להגביל מענקים לאזרחי מדינת ישראל בתקופה כזו קשה? התפיסה המשפטית אומרת שבתקופת בחירות צריך להסתכל בזהירות ובחשדנות על בעלי הסמכות הפוליטית כדי לראות ולוודא שהם לא מחלקים שוחד בחירות. בעיניי התפיסה הזאת היא קצת בעייתית, כי היא אומרת, אם עכשיו יחלקו מעטפות כסף לאנשים, אז ההמונים הטיפשיים שחילקו להם מעטפות כסף, הם עכשיו ילכו להצביע לטובת זה שחילק להם מעטפות כסף. כאילו זה שחילקו להם מעטפות לפני, זה מבטיח משהו לגבי התקופה שאחרי הבחירות. אבל התפיסה המשפטית השלטת בארץ אומרת שבתקופת בחירות צריך לנהוג בזהירות כדי לוודא שאין מעשה של שוחד בחירות, לדוגמה על ידי שר אוצר. כן, אבל אני לוקחת אותך... הצד השני של זה הוא... אני לוקחת אותך צעד יותר מזה, יש פה יועץ משפטי שמתערב במדיניות. אני לא יודעת מה המדיניות הכלכלית של מנדלבליט, והאמת שזה גם לא מעניין אותי. יש פה מדיניות כלכלית שאומר אני רוצה להאיץ את המשק ולכן אני נותן כך וכך כספים. ויש פה יועץ משפטי שלוקח את הפיקוד, מה שנקרא, ורוצה לעצור את השר, את נבחר הציבור. וזאת בדיוק הבעיה, כי גם האחריות בסופו של דבר נמצאת אצל שר האוצר. הוא ייתן את הדין בפני הבוחר. זה תפקידו, לדאוג להנעת הכלכלה במשק, להוציא אותנו מהמשבר, עכשיו בתקווה שבסוף הסגר ועם החיסונים המצב משתפר ואפשר לצעוד קדימה. זה מחובתו לפעול לפי מיטב הבנתו המקצועית כדי להכין תוכנית כלכלית ולבצע אותה. ובעצם אומרים, אתה שר אוצר על תנאי. אתה שר אוצר על תנאי שמה שאתה רוצה לבצע במסגרת התוכנית, מנדלבליט לא חושב אחרת. ואז השאלה כמובן, מה יש למנדלבליט לתרום לעניין? אין לו הכשרה כלכלית, אין לו ניסיון במשרד האוצר, הוא משפטן. אבל לפי האסכולה השלטת בארץ, יש לו סמכות פיקוח עליונה וזכות וטו על כל פעולה שלטונית. ולעניין, אתה יודע, אם אנחנו מסתכלים ככה, בסופו של דבר, הרי צריך לומר, שר כץ, זה לא עכשיו שקיבל את המכתב, תוכנית שעובד עליה כבר מספר שבועות, גם שפיגלר מעורב בדבר הזה, ועוד בעלי תפקיד מעורבים בעניין הזה. זה לא שהשר כץ יבוא עכשיו ויעצור את התוכנית הכלכלית שהוא עמל עליה. ומנדלבליט יודע את זה, כלומר, הוא מבין שעכשיו לא יעצר הכל. אז מה זה המכתב הזה? יש פה איזשהו פן תקשורתי יותר מפן משפטי? מה הוא חושב שיקרה בעקבות המכתב הזה? האמת שזו שאלה טובה, כי מה השר כץ אמור לעשות? להתקפל עכשיו ולהגיד, סליחה, רציתי לעשות שוחד בחירות ולכן אני מבטל את התוכנית. אז מה באמת? זאת צודקת, זאת לא תוצאה סבירה של הפעולה הזאת, אבל יש בהחלט מצב שהוא יטיל וטו. הרי ליועץ משפטי לממשלה, לפי תפיסתו, שמקבלת גיבוי בבית המשפט העליון, יש זכות וטו על פעולות של שרים. השר אוחנה יכול להחליט שלא דואגים לחיסון אסירים, בלי קשר לשאלה מה דעתנו על העניין הזה, אם זה טוב או לא טוב. אבל היועץ המשפטי לממשלה, יש לו זכות וטו על ההחלטה הזאת. אתה רוצה להגיד לי, תראה, אני מסתכלת על הפרקליטות ועל כל המוסד של היועץ המשפטי לממשלה ובכלל מערכת המשפט,
בתפיסה שלי הם בונים צעד ועוד צעד. כלומר, מה שהם עושים היום ישפיע על עוד שנה ועל עוד שנתיים ועל עוד 10 שנים. אתה רוצה להגיד לי שהוא בונה את הרגע שהוא יגיד לשר האוצר, תעצור את, את הסיוע לאזרחי מדינת ישראל? זה המצב המשפטי בארץ. בואו, צריך, יש כנסת, יש בחירות בעוד חודשיים. מי שזה לא מוצא חן בעיניו, צריך להצביע למפלגות המתאימות שיתמכו בשינוי החקיקה בנושא הזה. אבל נכון להיום, זה המצב המשפטי. אתה יודע, היה דיון השבוע, הזכרת את אוחנה ואת העניין עם האסירים, היה דיון השבוע בית המשפט, שבעצם השופט סולברג גם אומר שם, יש את ועדת שמגר, והיא החליטה מה היועץ המשפטי, מה הסמכויות שלו, ואם הסמכויות שלו עולות על לבחרי הציבור או לא. והוא די רמז שהדברים הם די ברורים. הוא רמז לעמדת המדינה, שלא התכתבה עם עמדת השר אגב, אבל זה נושא אחר. והוא די רמז שהדברים היו ברורים אצל שמגר, ועל מה בכלל הדיון? כלומר, מה, אנחנו עוד פעם רוצים להפוך את היוצרות יותר ממה שכבר נהפכו? בעיניי האנלוגיה המתאימה למה שקרה לסמכויותיו של היועץ המשפטי לממשלה בעשורים האחרונים, מהתקופה שבדוח של שמגר נקבע, שהיה נשיא בית המשפט העליון, נקבע שסמכויות היועץ המשפטי לממשלה לא עולות על סמכויות השרים, אלא שמגר קבע שהיועץ יכול לייעץ, ולעצתו יש משקל רב, אבל בסוף מי שמכריע ושזכות ההחלטה שלו הוא השר. מאז חלה התפתחות, ובעיניי האנלוגיה המתאימה היא כמו הברון מינכאוזן שהרים את עצמו, הוא שקע בביצה, וכדי להוציא את עצמו מהביצה הוא משך את עצמו בשערות ראשו ובשרוכי נעליו, מה שכמובן בלתי אפשרי מבחינה פיזית. ככה היועץ המשפטי לממשלה הלך וביצר את מעמדו שלו וחיזק את מעמדו שלו בשורה של החלטות וצווים והנחיות שניתנו לאורך השנים, וכמובן שזה גובה על ידי החלטות של רוב השופטים בבית המשפט העליון. העמדה של השופט סולברג, כפי שאמרת אותה, וזאת באמת עמדה חריגה יחסית, נכון, בבית המשפט העליון. נכון. עורך דין דוד פורר, בכיר שעבר פרקליטות המדינה, תודה שהיית איתנו, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. בעיה חמורה מאוד. אני רוצה רגע לומר משהו. כי קרה, סליחה, התפוצצתי, היה נורא נורא חשוב להגיד. כן. מה שאביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, הקובע המשפטי של הממשלה, עושה, זה הוא פוגע בדמוקרטיה. כי בדמוקרטיה נבחר ציבור אמור לממש את הערכים שבשמם הוא נבחר. עכשיו, זה מקובל אגב בכל העולם. אובמה בדקה 90 לפני שהוא הלך, הוא ניסה להעביר 200 מיליון דולר לרשות הפלסטינית. דונלד טראמפ מחר עכשיו לסעודיה נשק בגם איזה 200 מיליון דולר. הדברים האלה תמיד עושים ניקוי שולחן בסוף. וגם יש, גם בישראל זה מקובל. מנדלבליט מנסה להשאיר את החותם, זה מה שאתה אומר? לא, הוא עוצר את נבחרי הציבור, וזה לגיטימי שלקראת הבחירות, לקראת הפיזור, כן, עושים ניקיון שולחן, עושים דברים ברגע האחרון, זה לא מחטף, זה דבר שהוא לגיטימי, וכמו שעורך דין אמר לפני כן, דוד פורר, מקסימום, אם אתה לא מכבד את זה, אל תצביע לו בבחירות הבאות. Mm-hmm. אבל זה שיושב פה פקיד, משפטן, ועוצר ככה את נבחרי הציבור, זה מעשה שהוא אנטי-דמוקרטי. יערה, קודם כל, את שאלת את עורך דין פורר, האם ישראל כץ הוא שר אוצר על תנאי? כן. הוא שר אוצר על תנאי, מכיוון שהוא מכהן בממשלת מעבר. אין דבר כזה ממשלת מעבר. בוודאי שיש כזה דבר ממשלת מעבר. תקשיב, אני חולה על הטרמינולוגיה שלכם. אילו עכשיו עושים את הדיון הזה... מאחזים, ממשלת מעבר... טרמינולוגיה שלא שאני המצאתי. אין. אילו היינו עכשיו... אומר שמחה רוטמן בצדק, יש וקום שלטוני במדינת ישראל, אין דבר כזה ממשלת מעבר. זה יכול ששמחה רוטמן, כשהוא יהיה שר המשפטים... הוא מדבר לפי החוק. מה שקורה כרגע, אם כבר מדברים על ישראל כץ, מדובר בשר אוצר שלא עשה את הדבר הבסיסי ששר אוצר צריך לעשות, שזה להעביר תקציב מדינה בגלל האינטרסים של נאשם בפלילים שלא קשורים בכלל לאינטרס הלאומי. אם מחר נעשה קשר הדוק, קשר הדוק, כי זה התפקיד שלו, ובו אותו הוא לא עשה, כרגע כולנו עכשיו מפסידים, ואתם מדברים על אחריות, הדבר הזה, אגב, אם מנדלבליט היה לו קצת תירוצה, הוא היה אומר שהאיש הזה חייב להתפטר, מכיוון שהוא מנה בגופו, מי שאתה רק תקציב מדינה. החוק לא מעניין אתכם, זה מדהים. אנחנו באמצע עכשיו, מגפה, בלי תקציב מדינה. בגלל מי? בגלל הורדוס. ואני שואל שאלה. אז קודם כל בוא נגיד את זה. החוק לא מעניין אתכם. החוק לא מעניין אתכם. אותי מעניין אזרחי ישראל, שנמקים בגלל האינטרסים של נתניהו, שהורדוס
אף אחד לא נמק. את ההיסטריה הזאת אפשר לוותר. שלקח את תקציב המדינה כבן ערובה לדבר הזה. אף אחד לא נמק. אילו מחר היו בחירות וליברמן היה שר אוצר, לא שר אוצר מהשמאל, וליברמן היה מתחיל לא יודע מה, לחלק משהו ל... אנחנו בתקופת... אתה יודע מה, תעצור את המענקים. אתם הייתם עושים פה דיון עכשיו, מה פתאום ליברמן מעביר בחירות ושוחד בחירות? תעצור את המענקים, אורי, תעצור את המענקים, אתה יודע מה? תעצור גם את החיסונים, זה בריאות בחירות. למה? זה שנתניהו... נתניהו מחלק... רגע, שיגיעו לקונצנזוס עם קונסיות הבית. משפט, משפט. נתניהו החוצפן מחלק חיסונים לאזרחי מדינת ישראל, הוא עלול לזכות בבחירות. נו באמת. זה אותו דבר. זה כלכלת בחירות. הרי תראה, המתנגדים של... צויסתי מחדש את טופז לוק, בגלל שנתתי קרדיט לנתניהו. המתנגדים של קאץ... המתנגדים של קאץ טוענים שיש פה מגפה כלכלית. אם יש פה מגפה כלכלית, בואי נקשיב היום לקרן טרנר ולשאול מרידור. קרן טרנר. מי זה ישראל קאץ, שר האוצר הדגול, אדם שלא אכפת לו רק משיקולים פוליטיים שלו ושל הבוס שלו. קרן אדם שמפקיר את כלכלת ישראל. קרן טרנר ושאול מרידור, שתקעו... קרן טרנר הלכה איתו 10 שנים במשרד התחבורה. תקעו את הספרים, את הכספים, יד ימינו של ישראל כץ. תקעו את המענקים באוצר, תקעו, פקידים, צפצפו על מדיניות הסף, תקעו. בואו נשמע אותם הערב בעובדה ברידה למרות הצפות בפטריוטים. אני רוצה לשאול שאלה, יאללה. מהסכום שהשר רצה להעביר, הם תקעו ברצפת האוצר. אני יכולה לתת לך את הנתונים. יש שאלה, שאלה... 16 מיליארד שרצו להעביר 30 מיליארד. למי יש יותר יועצים כלכליים? לשר אוצר או, לא, או, או ליועץ המשפטי לממשלה. זה common sense שערב בחירות אתה לא נותן אתנן פוליטי. שר אוצר אמור לעשות את מה שאני בחרתי בקלפי. להעביר תקציב. לא, זה אתה אמרת. הוא מנע את זה. לא, זה אתה אמרת. סליחה? בסוף יש פה... זה לא קונסנזוס שצריך להעביר תקציב לאומי? לא, לא, לא. תפריד, כי יש המון אנשים שחושבים לעשות עכשיו תקציב לשנה כשכל הדברים פה משתנים, זה דבר שהוא לא נכון. ופה מדובר על כלכלה שצריך להחזיק אותה, להחזיק אותה כמו חוסם עורקים. הלוואי, הלוואי, הלוואי שיצרו פה את המענקים, הלוואי, אני מתפללת, אתה יודע מה? מנדלבליט, בניגוד לסיפור עם החזרים מחול, כן? כשחוזרים מחול צריך לעבור בדיקות, לא לעבור בדיקות, הוא לא כתב חוות דעת, הוא נמנע מלכתוב חוות דעת. בעניין עם ההפגנות, הוא דחה את זה שבועות. הוא לא כתב חוות דעת על הפגנות בתקופת מגפה. עכשיו הוא כתב מכתב לשר. הלוואי שהוא יצור את המענקים ונבוא עם המכתב ונגיד, הנה, זה הסמכות בלי אחריות. מנדלבליט שיוצר מענקים לאזרחי מדינת ישראל. אני ממש מקווה. לעצמאים. אתם נלחמים על זה, זה זכויות אדם. אגב, יש רק דבר אחד. אגב, הוא סוציאליסטי לה. יש רק דבר אחד שאני כל כך שמח. אם אני רואה את המגמה, לפחות לפי הסקרים, עדיף לא להאמין לסקרים. אבל אם אנחנו רואים כרגע את המגמה, אז יש סיכוי סביר מאוד שבאמת תהיה פה ממשלת ימין 61, ואז אני מקווה מאוד שידעו באמת לשים קודם כל את האצבע בחור הכי חשוב בפרצה הזאת, וזה המערכת המשפטית, היועמ"ש ובג"ץ. יעצרו אותם, ואז אני נתפל בהכל. אני באמת מקווה וזה אפשרי, זה יכול לקרות. שכולם יחשפו באמת למהלכים האלה של מנדלבלי. תשמע, כתב מכתב. הקיסר. כתב מכתב. הקיסר, הוא לא נתן לשום שר לעבור. כלכלת בחירות. תעצרו גם את החיסונים. כן, מה זה כלכלת בחירות? זה שוחד לאזרחים. זה פשוט שעורייה, זה אנטי-דמוקרטי. חיסונים זה דבר נורא. אין דבר כזה. תהיה פה ממשלה אחרת, רק בשביל לראות את הדיונים בערוץ 20, מה קורה כשמצב מקביל יקרה, אם תהיה פה ממשלה אחרת, אפילו לא עשו. אני רואה שממשלה אחרת לא הייתה מביאה ככה חיסונים. בעניין הזה אתה טועה, כי אם כבר בערוץ 20 מביאים יותר אנשי שמאל מאשר שאר ערוצים, מביאים אנשי ימין. כן, תוקפים אותי את זה שאני פה אפילו, אני פה בשמחה ובססון. כן, אצלכם משתיקים תמיד. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מני גר, היועץ פוליטי, מצטרף אלינו, שלום. שלום, ערב טוב. תראה, אני רוצה ככה לברור קצת מילים, כי יש פה, יש לי תחושה ככה שהחברה החרדית עוברת קטישה בתקשורת בימים האחרונים, אבל אני רוצה להיות אובייקטיבית, כי אני מדברת גם עם אנשים מתוך החברה החרדית שמפנים אצבע מאשימה לציבור ואומרים, הציבור לא נזהר מספיק. יפה, צריך לדעת בדיוק איפה הנקודה, וצריך לדעת גם על מה לדבר. כן. כי לשני הצדדים יש אמת. קודם כל, אגב, צריך לתת ציון לתקשורת בימים האחרונים דווקא. קצת נרגעה, קצת נותנת מקום לומר דברים אחרים גם לנציגים של המגזר החרדי, אבל באופן כללי זה לא משנה, אנחנו מדברים הרי על 10 חודשים שהסיפור הזה מתכתב איתנו כל הזמן של חרדים וקורונה לאורך כל הדרך. אנחנו ראינו לאורך כל הפיק, אם נזכר בסגר בני ברק, ואחרי זה לג בעומר אירועי מירון, ואחרי זה קיץ, ועוד ועוד כל הדברים, ואחרי זה אלול וראש השנה ויום כיפור, לא היה מקרה אחד שבו היה איזשהו אירוע בעניין הנוכחי,
שהחרדים לא היו על הגל. וזו השאלה האמיתית שצריך לשאול. כי למשל, לפני חודש וחצי, לצורך העניין, אצל החרדים התחלואה הייתה מאוד נמוכה. נכון. ואצל הערבים התחלואה הייתה מאוד גבוהה. אז מה הסיפור? אני לא בא לומר שמה שעשו לחרדים צריך לעשות לערבים, אבל השאלה היא למה זה לא נעשה. וכאן אנחנו רואים שיש חטא. יש חטא בצורת הסיקור. נכון שיש בעיה, ישנן הפרות חרדיות. מי שאומר שלא ואומר הרוב שומרים וכל הדברים האלה, אני לא חסיד של הגישה הזו. יש בעיה עקרונית, בעיקר אגב בציבור השמרני יותר. ככל שאתה שמרני יותר, אתה נשמר פחות. זו המסקנה. האם אפשר לנחס את זה לכך שככל שאתה שמרני יותר, אז אתה פחות קרוב יותר לעולם המדע, או לא רוצה להאמין בעולם המדע, וחי אך ורק מתוך האמונה שלך, ולמעשה כשעולם המדע נכנס אל החיים שלך ומנסה לכתיב לך בחיים, בכללי חיים שמשנים לך את סדר החיים הדתי, אבל הופכים לך את זה לכללי חיים שמדענים קבעו, שרופאים קבעו, שמשנים לך את חיי הדת, עד איפה אתה צריך ללכת? זו הסוגיה האמיתית שבה מתחבטים מאות אלפי חרדים, לא בגלל שהם יש להם, רוצים לסכן חיים, או שלא אכפת להם מחיים, או שלא אכפת להם מפיקוח נפש. זו סוגיה אמונית. זו, השאלה, איפה הערבות שלהם כלפי כלל עם ישראל, איפה הערבות שלהם כלפי חילונים שלא לומדים בימים אלה וחרדים, כן לומדים, כביכול, הרי זו התפיסה שעליה מדברים כל הזמן. כן. תראי כמה זה לא אקטואלי. כי למשל, את האמת אני אומר לך, בתוך המגזר החרדי, בשבועיים האחרונים לא לומדים. מעטים, אחוז נמוך. לא, אבל המעטים האלה זה מעטים שלא מחזיקים מהמדינה ביוק או ביקרוק, תמיד הם נגד המדינה, הם צועדים ביום העצמאות, הם שורפים דגלי ישראל, הם מחוץ לסיפור כרגע, הרי אנחנו לא מדברים על אלה שהם נגד המדינה במוצר. זה הקהל, זה הציבור שנמצא כרגע בסיפור הזה של... וכל החתונות שאנחנו רואים כמה מאוד וזה, אתה שם אותם בתוך הציבור הזה? כן. שהוא חריג בתוך החברה החרדית? כרגע, כרגע, כרגע. יש שלבים, תראה, החרדים גילו דבר אחד, שזה עוד דבר שחשוב מאוד להבין. כשאתה כאדם חרדי, יש לך 10 אחים, ועוד בערך 300 בני דודים, ומתוכם מחציתם עברו את המחלה, החרדה האישית, הפחד האישית שיש לכל אדם, ואני אומר את זה כאחד שעבר את זה אותו דבר, כי גם אני התחלתי את הסיפור עם חרדה עצומה, ושמירה על הכללים בצורה סגפנית, והכנסה של המערכת, ולהתרחק מכל אדם וכו', אותה חוויה שאני חווה כשאני מגיע למקומות שאינם חרדים כרגע. כן, אפילו ממני מתרחקים ברמה של מעבר ברחוב, מתרחקים 2 מטרים. אני על המדרכה הולכים על הכביש. כי רואים את הכיפה על הראש? כי רואים את הכיפה על הראש. ברור, חד וחלק, חד משמעית, לא פוגע בי. מקבל את זה, מבין את זה. בהתחלה נפגעתי, בהתחלה כעסתי על החי, החרדים, שהם גורמים לזה, שבגלל יש כזה חילול השם שמתרחקים מחרדים. היום אני לא כועס. היום אני מבין את אלה שכך מפירים את החיים, הם חיים במקום אחר. השאלה הזאת היא איך אנחנו ביחס לחברה הישראלית בכלל לא קיימת אצלם. זה קודם כל החיים שלהם עצמם מול הקדוש ברוך הוא. איפה הסוגיה שלי מול הקדוש ברוך הוא? אבל אתה יודע, עזוב את המיעוטים. לא, לא, זה לא מיעוט. אוקיי. כשאני מדבר על הכלל הזה, זה לא מיעוט. המיעוט הוא נגד המדינה, המדינה אומרת ככה, והמדינה, הנה, אני אספר לך על המיעוט, העדה החרדית בט"ו בשבט מתכננים לעשות הפגנה בכיכר השבת, זה דיווח מעכשיו, מהשעה האחרונה, על רדיפת הדת את הזה. זו העמדה של העדה החרדית, בסדר? הם בכל דבר רואים רדיפת הדת וכדומה. אנחנו לא שם. הפגנות יש גם אצל החילונים. נכון. בכל זאת, אבל אנחנו רואים עלייה באחוזים בחברה החרדית בכללה, לא, אנחנו לא הולכים על המיעוטים האלה, ואני באמת מנסה להבין. אגב, אתה מדבר על התקשורת, אני מדבר גם על פוליטיקאים, כי אני שומעת את זה גם מהכיוון הפוליטי, כל מיני אמירות של איפה נמצאים החרדים במאבק בקורונה וכו'. אתה יודע, אני באמת, זה על גבול האנטישמיות, אמירות שמוציאות את החברה החרדית מהמעורבות במאבק בקורונה, מתעלמים ממתנדבים, מזקה, מאיחוד הצלה, מכל הארגונים, מתעלמים לחלוטין. מתנדבים מהסיפור עצמו, כי צריך לומר ביושר, אני כילד חרדי שגדל עם 24 משפחות בבניין, שבממוצע 300 נפשות בבניין שלי, אז אני אומר לך את האמת, אני ברוך השם הצלחתי לשמר, לא נדבקתי. עברתי כבר חיסון, והכל בסדר. אילו הייתי גר בבניין שבו נולדתי, בבניין מגוריי, לא היה לי סיכוי שלא להידבק. גם אם הייתי אדם הכי נשמר. למה? כי כשאתה גר בבניין שבו עוברים ביום 300 נפשות, רק בני הבניין הזה... ובדירה עצמה יש הרבה יותר נפשות מאשר בכל מקום. לא, נגיד שהדירה אנחנו הכי נשמרים. גרים 12 נפשות בדירה אחת, הם צריכים לצאת מדי פעם, להוציא זבל, לקנות חלב, לחם, בוא נעזוב רגע תפילות אפילו. המעבר הזה, אם זה במעלית, אם זה בחדרים מדרגות, אם זה בזה, המעבר הזה, כשהנגיף נפוץ ברמה גבוהה, הוא גורם להדבקה. שיהיה לך ברור חד משמעי. רוצה להגיד, להתייחס לאיזושהי תופעה שהיא מעניינת, זה שנכון, יש כרגע דלגיטימציה בתקשורת כלפי המגזר החרדי, אבל לפחות יש קרב, כן? לפחות יש קרב. כמו שראיתי בתקופה האחרונה, חבר'ה צעירים, חרדים, יודעים להתנסח, יודעים לדבר, יודעים להגן על העמדות שלהם היום,
זה משהו שהוא בעיניי חדש, יוצא דופן, תופעה חדשה, שלא היה לפני כן. אגב, למגזר הערבי אני רואה פחות כאלה. נכון. פחות דוברים ערבים שמגיעים לתקשורת המרכזית ומגנים טוב על הטענות שלהם. אני רואה את החרדים נלחמים, מגישים יפה את הטענות שלהם, מסגירים אותם. ודבר ראשון, האחרון אבל, שממש חייבים לזכור, בסוף זאת קפסולה. קפסולה של משפחה חרדית, עשרה בני אדם באותו בית, זה הרבה יותר מאשר קפסולה של חילוני, של ארבע נפשות. נכון, אי אפשר לעשות בידוד נגיד בבית כזה באופן אמיתי. כן, אז קודם כל, ברגע שאתה כבר סופר... ספירת המספרים. עשרה חולים. צריך לספור בתי אב ולא לספור מאומתים. נכון, כי אם אתה סופר את זה בקפסולות, אז זה כבר לא פתאום כל בני ברק. מתן, כמה הקורונה סייעה לציבור הכללי אל מול... ליחסים של הציבור הכללי אל מול הציבור החרדי או פגע? שאלה מצוינת. תראי, אני חושב שבגדול, אם אתה מאזין לתקשורת, אז אתה מרגיש כיתוב, ואתה תמיד רואה את אלה שהוא הולך ברחוב ומרגישים לא בנוח להיות איתו, ודבר ש... אבל אני חושב שכשמסתכלים על המציאות ועל השיתוף הפעולה של כלל החברה בישראל, עם הללכת להתחסן ועם הללכת להיבדק, ועם המתנדבים שהולכים ועוזרים, אני חושב שבסך הכל יש ערבות הדדית, היא נשמרת, יש שיתוף פעולה, יש מתנדבים שהולכים וקונים לחרדים, אוכל, כי הם בבידוד. אז רק בתקשורת נראה לי ככה? זה מועצם בתקשורת, ובחברה זה פחות. לא, אין שום. אני רק ברשותך, אלף, אני מאוד אהבתי את המסר המורכב שלך, כי החיים מורכבים, לא שחור ולבן, ואני מאוד מאוד שמח לשמוע את זה. אני חושב, אבל... והוא עדיין, אגב, הוא רק על קצה המזלג. אני ברור לי, אנחנו אין לנו פה הרבה זמן, אבל אני חושב שמי שעשה את הנזק הכי גדול לחברה החרדית כרגע, זה לא החברה החרדית עצמה, אלא המנהיגות שלה. אני חושב שעם כל המורכבות שדובר כאן עליה, העובדה שיאנקי קניבסקי, יחד עם הרב קניבסקי, כל התמונות האלה, וכאילו ההתעלמות, וצריך להתחנן שכן יסגרו וכל הדברים האלה, שלא לדבר על המנהיגות הפוליטית, שמתנגדת לכנסות, מתנגדת לכל מיני דברים כאלה, עושה נזק אדיר, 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 ממש חילול, דיברת קודם על חילול השם, זה חילול השם, כי בסופו של דבר אנחנו חיים בחברה אחת, במדינה אחת. שנתניהו עושה מאמץ בשביל להגיע לשמור על חיים של אנשים, זה חילול השם? לא, שהמנהיגות החרדית, לא, אני מדבר על נתניהו, זה טוב מאוד שדיבר עם הרב קניבסקי, אני אומר, עצם, הוא לא דיבר, הוא דיבר עם יאנקי קניבסקי, עצם זה שכאילו אומרים, יש חוק אחד, רגע, אנחנו לא מקבלים, ופתאום אתה שומע בחדשות, לא, הולכים כן לפתוח את בתי הספר. מה אתה רוצה? לחילונים יש את האדמו"ר מנדלבליט ואהרון ברק, ולחרדים יש... מנדלבליט שומר על החוק, בחייך. מנדלבליט שומר על החוק. יערה, זה לא, באמת, זה לא קשור. זה ועוד איך. זה לא קשור בכלל. זה ועוד איך. זה לא קשור בכלל. אתה יודע למה? כי כשראש הממשלה והשרים באים אומרים, יש חוק, מנדלבליט... טוב ממשלה, זה בלי סיסמאות, אני נותן לך עובדות. כשראש הממשלה והשרים באים ואומרים, יש חוק, ומנדלבליט אומר, אין חוק, זה בדיוק אותו דבר. זה תפקידו, אבל זה דיון אחר יערה. תסיים, תסיים. הרבנים אומרים את הדברים האלה, זה יוצר שנאה, זה יוצר קרע, זה יוצר כאילו מצפצפים על שאר החברה הישראלית. אבל הרבנים לא אמרו, תפקידו אותו. זאת התפיסה, תאמין לי, ואני אומר את זה במקום שמאוד מאוד אוהב את החברה החרדית. אז שוב אנחנו חוזרים לבעיית כשאתה יודע להגיד לצטט את יאנקי קניבסקי, אוקיי, דמות שבפנים חרדי היא כבר דמות שעשור מוכרת. אני בעשור האחרון, בשבוע האחרון, שומע את השם הזה מצטלצל, אתה יודע, בהגיה הכי בלי ברקת שחולה. אז אולי הוא בחר זמן לא טוב להיות פתאום סלב. פתאום בכל אולפן. עכשיו אני אסביר, עכשיו אני אומר לך את האמת. בוא, כפנים חרדי, כמי שמכיר, אותו יאנקי קניבסקי, אותו נכד, בחור תותח, כן? שמנהל שם את העניינים, מעורבב בסיפורים פוליטיים וסיפורים גדולים כבר 10 שנים. בסדר? בשלוש שנים אחרונות... אי אפשר להשוות מה שקורה עכשיו. אתה לא שמעת את השם שלו. נכון, וטוב שלא שמעתי, כי זה עושה לו נזק. לא, לא הבנת מה אני אומר. למה לא שמעת את השם שלו? כי זה לא הוצף. למה זה הוצף עכשיו לאחרונה? כי יש עניין להכניש את נתניהו. יש עניין להכניש את נתניהו בעצמדתו אל החרדים. בעצמדתו אל ההפרה. יש לאנשים חרדה, אנשים חוששים מהמחלה הזאת, רוצים לסיים אותה. ויש תחושה שיש פריקת עול, ורואים את הדברים האלה, זה לא רק סיפור פריקת עול, היא גם בתל אביב. מתן, מתן, מתן. אתה שומעת את החברה החרדית עצמה. מה שאני רציתי לומר. חברים, דיברתם, מתן. לי היה חשוב להזכיר לכולכם, באמת, אל תשכחו, יש מסיבות גם בתל אביב, עם אוזניות, שאף אחד לא מדבר עליהן. זה תופס ברשת החברתית, ואז מקסימום בתקשורת, כשמציגים את זה ומדברים על זה ומזכירים על זה, זה רק בגלל שזה רץ ברשת. אוקיי, בסוף יש את הפריקת עול הזאת גם ביפו ובתל אביב ובכל מיני מסיבות, אבל על זה פחות מדברים, כי זה פחות מייצר
משהו אמוציונלי לצופה. הצופה רואה חרדים, זה מדליק אותו. מסיבות טבע, פחות מדליק. ובנוסף, זה גם מייצר בעיה לנתניהו, יש לי חברה, זה גם פוגע בנתניהו. יש לי חברה חרדית שמתנדבת על אמבולנס, פותחת אמבולנס בהתנדבות לפחות פעם שלוש בשבוע, וכל פעם היא אומרת לי, אני מתנדבת על האמבולנס, ואני שומעת איך תוקפים אותנו שאנחנו לא נותנים ולא עוזרים ולא שומרים ולא זה. אז צריך, כמו שאמר אורי, זה מסר מורכב. בואו נראה את החבר החדש ברשימתו של גדעון סער. בשנים האחרונות, ובייחוד בשנה האחרונה, אנחנו עדים לתופעה מוזרה ומסוכנת. דווקא מן הממשלה יוצאות התקפות חריפות, גסות, נגד מוסדות השלטון המרכזיים במדינת ישראל, המוסדות הממלכתיים שלנו. את התופעה הזאת צריך להפסיק. טוב. בני בגין. קודם כל יש לי פינה חמה בלב למנחם בגין, וכתוצאה מזה לבני בגין, ב-93, שהצבעתי בפריימריז של הליכוד. איזה אהבה מחודשת בין השמאל לבין מנחם בגין. כשהייתי חבר ליכוד, והייתי בפריימריז של הליכוד, 93, בכאב הצבעתי לנתניהו ולא לבגין, כי רציתי שננצח בבחירות, וצדקתי גם כן, באמת נתניהו ניצח בבחירות אחרי זה. עברו קצת מים בירדן ובירקון מאז, אני במקום אחר, אבל קודם כל יש לי באמת פינה חמה. אני חושב שמה שגדעון סער מנסה לעשות, הוא מנסה לעשות הבחנה, בהצלחה לא מבוטלת, בין הליכוד המקורי, החירותניקי, לבין הליכוד של נתניהו. המזרחי. הוא לקח את שמיר, עכשיו הוא לוקח את בגין. אגב, זה היה צפוי שבגין, זה בדיוק מתאים לבגין. גם מלחייני, זה לא מתאים. בגין לא יכול לחיות עם מפלגת שמאל שמאתגרת את נתניהו, אבל הוא גם לא יכול לסבול את שלטון נתניהו, ולכן זה הגיוני שהוא ילך עם גדעון סער. אני חושב שזה מהלך מוצלח מצד סער. מתן. שאלה טובה. עם כל ערך האלקטורלי של בני בגין, הוא מצטרף לגדעון סער. לא, אני חושב שאין לו שום ערך אלקטורלי. אני חושב שהימין של היום לא אוהב את בני בגין. אילו הייתי יועץ של גדעון סער, אני לא בטוח שהייתי לוקח אותו, כי בסוף הליכוד במגמת התחזקות. הליכוד מתחזק. בסקרים הוא מתחזק. כן. ככל שעוברים הימים והחיסונים. ולכן יכול מאוד להיות שיעדיף אולי לראות איך לפרוץ עם מקום אחר. אבל לעשות כרגע ליכוד ב', זה לא מדבר על הליכודניקים. אני בדיוק רוצה לומר שאני מבחינתי, אם הייתי צריך להמליץ לגדעון סער, הייתי אומר לו, תעשה ליכוד ב', מה זה אומר? תנסה לחכות את הליכוד, זה הסיכוי היחיד שלך. הבידול הזה שהוא מייצר עכשיו של אותו ליכוד ישן, לא רלוונטי לשום קהל. הוא לא מדבר לשום קהל עכשיו. כלומר, אם אתה רוצה להצליח, תחכה את ליכוד ב', אבל עם אנשים אחרים. רק את יפעת שאשא ביטון. תביא עוד דמויות כאלה שמתאימות לליכוד. בינתיים הוא עושה הכל בשביל לומר... מזרחים טוב. אני לא ליכוד. יש לו אנשים טובים, אבל... יש לו אנשים מעורים. אני מילה אחת טובה לומר על בני בגין כאדם. לא סתם גדעון סער. אני מילה רעה, סליחה. לא סתם גדעון סער שם על המוקד את רגב, מיקי זוהר ואוסנת מרק. אבל אתה חייב להביא מגנטים של קהל. בני בגין הוא איש מוערך וראוי. הוא לא מגנט של קהל. אין לי ספק שהוא עשה סקרים לפני הדברים האלה. אתה עושה קבוצות מיקוד, אתה עושה סקרים. הוא לא סתם מביא את בני בגין. זה כן מדבר לאיזושהי כמות מסוימת באוכלוסייה, אבל זה הגרוש ללירה. זה בדיוק זה. בינתיים גדעון סער יורד מאזור ה-20 לאזור ה-15. נכון. בתהליך ירידה של 5 מנדטים. נכון. בסדר גודל של חודש ימים. בחודש ימים האלה ראינו את מי הוא צירף. אני אומר, הוא טועה בגישה. אם הוא היה מנסה להעתיק את הליכוד, הוא לא מחפש. אולי הוא היה יכול להתמודד על משהו שבא לליכוד. ברשותך, פרשנות קטנה שלי, הוא לא מחפש מגנט מנדטים. הוא רוצה להביא פה אנשי ימין מובהקים, דני דיין, חיאני, אלקין וכו', אנשי ימין מובהקים, כדי לחבור אחר כך למפלגות שמאל ולהגיד, עדיין אני ימין, ואולי הוא גם חושב קדימה ומנסה... תדעת שאתה נהיה עוכבים גנץ בממשלה, כן? העמדות שלו הם ימין, כן. כל זה יכול להיות רלוונטי אם הוא אכן היה חותר לכיוון ה-20 מנדטים, כשהוא מסתובב בסביבות ה-13-14 מנדטים, אז עם כל הכבוד לחלומות שלו להרכיב ממשלה, כשכל השמאל מאחוריו, עם 13 מנדטים לא נראה בצליח. כרגע למחנה הליכוד, חרדים, בצלאל נפתלי, יש יותר סיכוי ל-61. מתן מילה על גל"צ, כל מה שקורה עם גל"צ. בעיניי זה מדהים, אני מקווה שזה הקובע. בוא נגיד רק, שר הביטחון החליט, קיבל החלטה ביחד עם הרמטכ"ל, בתמיכת הרמטכ"ל, גם אייזנקוט רצה את העניין הזה, להוציא את גל"צ. מצה"ל. איווט ליברמן רצה כשהוא היה שר ביטחון. אהוד ברק רצה כשהוא היה רמטכ"ל. אתה חושב שזה יקרה? אני מאוד מקווה. אם הקובע המשפטי לממשלה לא יקבע ויעצור את זה, אז אני מקווה שזה באמת יקרה. לא מעריך שזה יקרה, יש לגל"צ יותר מדי כוח בתקשורת. ברגע שראיתי שקמה ועדה, הבנתי שזה לא יקרה. גנץ, אולי יום אחד.
אני מסכים רק עם אורי, אם אורי צריך להוסיף רק משפט אחד, שגלץ עוברת באמת איזשהו שינוי משמעותי בשנתיים האחרונות. כן, עוד מעט אתם לא תרצו שהיא תלך. יש שם קולות, לראשונה היא מייצגת באמת את עם ישראל, אז לכן אני חושש שיש סיכוי גבוה שכן. רק מילה, אז מילה אחרונה לסיום, ממש לסיום, כן. אז לסיום על מה שנאמר פה, אני באמת לא חושב שצבא צריך תחנה צבאית, כמו שאני לא רוצה שממשלות זרות יממנו מימין ומשמאל, לא מדוב שלך ולא זה לא קשור לפוליטי, לא צריך שם, זה הזוי לחלוטין. נכון. מתן פלג, אם תרצו, מני גרה, יועץ פוליטי, אורי זקי, עכשיו אני אסתבך, מייסד החזית להגנת הדמוקרטיה ויושב ראש הנהלת מרץ. עבד טוב, תודה לכולכם חברים, תודה שהייתם איתנו, אנחנו רוצים לשוחח עם שמחה גולדין. אביו של הלוחם הדר גולדין, שלום שלום. טוב, אנחנו מתבשרים היום, לפי הפרסומים לפחות, שממשלת ישראל מתכוונת להעביר חיסונים לחמאס. זה לא לפי הפרסומים, זה הודעה שקיבל עורך הדין שלנו בתגובה של המדינה לבגץ. זה חלוט. כן. ממשלת ישראל מעבירה חיסונים לחמאס, ולא דורשת וכמובן לא מקבלת את החיילים שהיא שלחה לקרב. ראש הממשלה בנימין נתניהו, זו החלטה שהוא הגיע אליה. עורך הדין שלכם קיבל גם איזשהו משהו ברקע הדברים? כלומר, למה הדבר הזה מתנהל? ממש לא. ממש לא, אני אסביר. אנחנו במשך השנה האחרונה, שנה, דורשים מכל מוסדות המדינה לגלות לציבור מה נכנס לעזה. אין מבחינת סחורות, אין מבחינת אמצעים ואין מבחינת מחבלים שמשתחררים. שומרים על זה בסוד, שנה. כן. בסוף השנה הזאת, לפני חודש, הגשנו עתירה לבגץ. וביקשנו צו על תנאי כדי שלא יעבירו חיסונים לעזה. כן. המדינה ענתה של אין, לא צריך צו על תנאי, כי לא מעבירים חיסונים לעזה ולא ליהודה ושומרון, לא לרשות. אחר כך התברר שהמדינה שקרה, וכן העבירו לרשות. ואחר כך הבינו שהיא שקרה שוב, ואז אתמול בלילה היא הודיעה לבגץ, המדינה הודיעה לבגץ, שהיא כן מעבירה חיסונים לחמאס. זה המצב שבו אנחנו נמצאים 6.5 שנים, אחרי שהבן שלי נכתב ונהרג בצוק איתן, סגן הדר גולדין, תשמעו טוב את השם הזה, קצין מצטיין של סרט גבעתי, מחר או מחרתיים, צה"ל ייקח חיסונים שפוטין מעביר לנו לישראל, וצה"ל יכניס אותו לעזה לחמאס. אז אני שואל, איפה ראש הממשלה ששלח את הבן שלי לקרב, השאיר אותו שם, ואיפה הרמטכ"ל, אביב כוכבי, שהוא המפקד של הבן שלי, הוא יהיה זה שיעביר את החיסונים לעזה, רק הצבא מתעסק בזה. ואיפה הרמטכ"ל של צוק איתן, בני גנץ, המפקד של הבן שלי, היה גם פעם המפקד שלי, מה הוא עושה? הביזיון הוא גדול, החרפה היא גדולה, החולשה היא מהממת, ואנחנו נמצאים במשהו הרבה יותר מסוכן, הרבה יותר גדול ממגפה. מר גולדין. אתם מתכוונים לעתור שוב לבגץ, להגיד המדינה שקרה, אנחנו רוצים לעצור את הדבר הזה? העתירה נמצאת בבגץ. זה ימשיך להתגלגל. אני רק מסביר לך מה ראש הממשלה ענה לבגץ אתמול בלילה. מעבירים חיסונים לעזה, לחמאס, בלי לדרוש את החיילים. זה מה שהוא ענה, לבגץ. זה לא מספיק ברור? לא, מאוד ברור. שאנחנו צועקים כל הזמן, שמפעילים עלינו ספין קבוע ואומרים, אם נכנע לדרישות גולדין, נאלץ לשחרר מחבלים. ואנחנו מסבירים לכולם שזה ספין קבוע, וכל שבוע משחררים מחבלים. אז אני יכול להראות לך עשרות תמונות של מחבלים חוגגים בעזה כשהם נכנסים לעזה. אז ביטלנו כבר את הספין הזה שלא שחרר מחבלים ודם על הידיים וכל השטויות האלה, משחררים מחבלים כל הזמן. עכשיו גם מכניסים חיסונים לעזה בלי לדרוש את החיילים. המשחררים מחבלים בלי לדרוש את החיילים חזרה, מעבירים חיסונים בלי לדרוש את החיילים חזרה. לפני שנתיים ראש הממשלה פרסם שלא תהיה הסדרה בלי להחזיר את החיילים. שנתיים יש הסדרה ומחזירים את החיילים. המסקנה שלנו היא שהמדינה פועלת כדי לא להשיב את החיילים. זאת המסקנה. אין מסקנה אחרת. אני חייבת לשאול, מי בקשר איתכם? איך זה קשור? לא, אני רוצה לדעת, מה זאת אומרת? רגע, מר גולדין, אולי לא הבנת את השאלה. מי בקשר איתכם מהממשלה שאתה מפנה את הטענות הנכונות מאוד שלך, האם יש מישהו בקשר איתך בממשלה או במערכת הצבאית שנותן תשובות? יש,
יש מתאם. כן. במשך 3.5 שנים, שהוא נכשל לאורך כל הדרך, אני מתפלא למה הוא לא מתפטר. הוא המתאם הראשון בתולדות מדינת ישראל מ-1948 שמקבל משכורת מהמדינה. כל המתאמים עד אליו היו בהתנדבות. אז הוא המתאם שהוא אמור לבוא לדבר איתנו ולהגיד לנו, אני בשלושת הפגישות האחרונות ששמעתי, שדיברתי איתו, שמעתי את מה שאני רוצה לשמוע. אין לי אמון בו, כי הוא לא מספר לנו את מה שקורה באמת, הוא מספר לנו מה שאנחנו רוצים לשמוע. ובדרך כלל מה שהוא מספר לנו זה משהו שכבר קרה בדיעבד. אז זה לא משנה מי נמצא איתנו בקשר. מה שמשנה זה מה שישראל עושה בפועל. נכון. אני מנסה פשוט להבין, כשאתה מעלה את הטענות, אולי בפני ראש הממשלה, אולי בפני שר הביטחון, אתה יודע, מה שמתנהל בבגץ זה בעניין של בגץ, אבל בכל זאת, תשובות למשפחות ולציבור בישראל שמגיע לקבל את התשובות האלה, למה עוברים חיסונים לחמאס? את התשובות האלה אני מבינה שאתם לא מקבלים מאף אחד. לא מקבלים מאף אחד, אנחנו מקבלים תשובות, אנחנו פונים לבגץ כי אנחנו לא מקבלים תשובות. ברור. הנה אמרתי לך, בתור עיתונות חוקרת. ברור. אף אחד לא יודע מה נכנס לעזה. המדינה מסתירה, העיתונאים לא חוקרים את זה. אף אחד לא יודע מי משתחרר מהכלא ועובר לעזה. אף אחד לא יודע, המדינה מסתירה את זה. את זה אנחנו רוצים לחשוף. כי אנחנו לא מקבלים תשובות. מסתירים את המידע, ועכשיו גם מכניסים את החיסונים לעזה. אם לא היינו פונים לבגץ, חיסונים מעוברים לעזה, אף אחד לא יודע. כן. הדברים ברורים, שמחה גולדין. תודה רבה שהיית איתנו. נמשיך לעקוב כמובן, תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה קצרה, מיד חוזרים אליכם. חזרנו, פרופסור יוסי שיין מצטרף אלינו, ראש בית הספר לממשל באוניברסיטת תל אביב. שלום, שלום. לשעבר, אני סיימתי תפקידי. לשעבר. פרופסור שיין, בוא נדבר על כניסת ביידן, ואתה יודע מה? עסקנו פה בכל מיני זוויות. אני לא אפתיע אותך, אני רוצה לדבר על הזווית הישראלית. מה אנחנו צפויים לקבל בלפחות 4 שנים הקרובות? קודם כל, אנחנו לא רוצים להתנבא. אנחנו יודעים שהממשל ביידן שנכנס, הוא ממשל שצריך להתעסק קודם כל בנושאים הפנימיים בארצות הברית, חיזוק המערכת האמריקאית, לחימה בקורונה, הידוק ממש של שסעים שהם כמעט הביאו את המערכת לעברי פי פחת. אז יש לו המון עבודה כלכלית, חברתית, אידיאולוגית בפנים הבית. עכשיו, ביחסי חוץ, אחת הסוגיות הגדולות, מה ההבדל בין הטראמפ לבין ביידן? אז יש כמה נושאים שלא קשורים אלינו. הנושא, למשל, נושא הסביבה, שכבר ביידן חתם אתמול, executive order, שהוא רוצה לשנות את השיא, אמריקה תהיה הרבה יותר מעורבת בכל הנושאים האלה. שתיים, זה כמובן הנושא הטרנס-אטלנטי, הברית עם אירופה, איפה ארצות הברית ממוקמת בתוך אירופה. טראמפ תמך כמעט בפירוק אירופה, תמך בברקזיט. האמריקאים של ביידן ינסו להתמוך בדברים אחרים, לקרב את אירופה, לבנות מחדש את נאטו, למצב את עצמם מול, כמובן, רוסיה. שלוש, הנושא הסיני. והנושא הסיני הוא הנושא הכי חשוב בממשל של ביידן. כן. סין עולה ועולה, ויש בהחלט חרדות בקרב הממשל של דיימן והבחירים, שאנחנו נראה התנגשות בעתיד הקרוב, או בעתיד הנראה לעין, נקרא לזה כך, בנושא של טייוואן, ובכלל אנחנו רואים מה שקוראים בהונג קונג. הנושא המזרח תיכוני הוא חשוב לביידן, אבל הוא לא אקוטי לביידן. הוא בו בזמן, הוא אינו רואה עין בעין עם ישראל, ובעיקר איננו רואה עין בעין עם נתניהו. יש, הייתי אומר, אפילו עוינות לנתניהו בקרב אנשי ביידן, כי הם ראו איזו סימביוזה טוטלית בין נתניהו לטראמפ, כמו שגם נתניהו וטראמפ תיארו את זה. בוא נראה את הנקודות, אבל. זה לא יחזור לימים של אובמה שאמר שיש דיילייט, שצריכים לשים איזשהו רווח בינינו לבין הישראלים, על מנת שיהיה לנו יותר תמיכה בקרב הערבים. כי הערבים אמנם היו בהסכמי אברהם, והערבים גם כן לא רואים יותר בבעיה הפלסטינית כבר מרכזי. אבל אצל ביידן שני נושאים יעלו. הנושא האיראני, ששם הוא הולך לעשות שינוי, כי הוא רוצה להחזיר את איראן לתוך הבמה. ונדי שרמן ואחרים בתוך הממשל, הם אלה שהיו ארכיטקטים של הנושא הזה. ובנושא הפלסטיני.
כן. כולם חושבים שכבר עוטטו אתמול כאשר אמרו שיש שגריר לישראל לגדה המערבית ולעזה, כן. שזה מעוטט על הניואנסים. אני עוד לא יודע לאן זה ילך, אבל אין ספק לך שזה לא יחסים אינטימיים עם נתניהו. רואים בנתניהו שייך למחרשת גם שבשבועות האחרונים הוקצה, ולכן זו שאלה גדולה, אנחנו נראה. טוב. לגבי השגריר, היה איזה שינוי בטוויטר, ואחרי זה הם חזרו בהם, אז אני עוד לא הבנתי אם זה עניין טכני של איזה איש דיגיטל שהגדיל ראש, או באמת איזושהי שינוי הגדרה שם, אבל זה חזר לקדמותו. אבל אני רוצה לדבר איתך באמת על העניין האיראני. אתה רוצה להגיד לי שאנחנו עלולים לחזור להסכם מה שהיה באובמה, או שנראה איזשהו שיפור מסוים? תראי, יש כל מיני מתווים, והמומחים מסרטטים כל מיני מתווים. בגדול, ההכרעה האמריקאית, שאני חושב שביידן ישמור עליה, שהם לא רוצים לראות nuclear Iran. השאלה היא, הייתה, ומה הוויכוח הגדול? הוויכוח הגדול היה, האם אנחנו רוצים להגיע לדבר הזה דרך שיתופי פעולה בנושאים אחרים, או האם להביא את איראן לעברי פי פחת על ידי סנקציות חריפות כפי שהממשל אובמה, טראמפ, ואיום נגד איראן בכל המחוזות באשר היא, ורק אז היא תתפשט מהרצון שלה להיות מדינה גרעינית. אבל האינטואיציה של האנשים בממשל של טראמפ היא לא לבוא במצב של התנגחות עם האיראנים, אלא הידברות עם האיראנים. של ביידן. אני לא יודע אם זריף יחזור להיות שחקן, ואם יחזירו בדיוק את אותו מתווה, אבל פרופסור שיין היה... או ישפרו את המתווה הקודם. היה בין... אבל אני חושב שבעבר האמריקאים בממשל אובמה חשבו שאיראן היא שחקנית ציר במזרח התיכון שמביאה ליציבות. כן. אני לא חושב שאנשי אובמה חושבים שזה יביא ליציבות, של ביידן חושבים ביידן. שזה יביא ליציבות, ולכן אנחנו נצטרך לראות איך הם מסרטטים מחדש את המתווה האיראני. אבל פרופסור שיין היה פה... כל הזמן, אנחנו רוצים לחזור למתווה ההסכמי, כי בלי ההסכם הזה ייפרצו הגבולות. היה פה עוד איזה עניין פעות של חשיפת הסכם גרעין על ידי מדינה אחת, ישראל. שלא שינה, אתה רוצה להגיד לי שזה לא שינה את היחס שביידן לא ראו שאיראנים פשוט שיקרו לעולם? תראי, האיראנים שיקרו לעולם וכן הלאה, כל הנאום אתמול של ביידן היה שאנחנו הולכים להשתחרר מעולם השקר. בעולם השקר הוא לא כיוון לאיראנים, הוא כיוון לטראמפ. כן. אז עכשיו כל הנושא של שקר באמת יעלו מחדש, מי משקר ומי לא. כמובן שהאיראנים הם סיפור אחר. אנחנו נצטרך לראות, הטמפרמנט של הממשל יהיה טמפרמנט שונה. טוב. כולל גם היהודים שקשורים לממשל. טוב, זה אנחנו... לא היהודים שנקרא להם היהודים היותר בעלי אוריינטציה דתית, דתית-לאומית, בתוך המערכת. אני חייבת, פרופסור שיין, אני חייבת לקטע אותך ולהודות לך בשלב הזה. אנחנו נמשיך לשוחח גם בהמשך, זו הייתה שיחה מרתקת. פרופסור יוסי שיין, ראש בית הספר לממשל באוניברסיטת תל אביב, לשעבר. תודה לך. אנחנו הגענו לסיום, אחרינו משאלה ממודד מנשה, תישארו איתנו ותודה שצפיתם, שבת שלום.